היה בישראל בר כוכבא שמו. איש צעיר גבה קומה, אין זוהר לו. הוא היה גיבור, הוא קרא לדרור. כל העם אהב אותו, זה היה גיבור, גיבור, גיבור. יום אחד קרה מקרה, המקרה עצוב. בר כוכבא נפל בשבי והוא שם בכלוב. מה נורא כלוב זה? בכלוב שאג אריה. הכרעה את בר כוכבא, התנפל הריה, הריה, הריה. אך דאונה בר כוכבא, מה גיבור ואז? אץ קפץ על האריה וקלקן נשר טס. על הרבגי הושט ודגל דרור ביד. כל העם החלוקה בר כוכבא הידד, הידד, הידד.